ביציע העיתונות נמצא שלמה שרף. שלמה, ערב טוב לך. ערב טוב. קודם כל, בסיסי, מה אתה חושב על הבקשה הזו של בית"ר לשחק ללא קהל? קודם כל, אני חושב שזה פתרון אולי הקל ביותר. אני חושב שזאת בריחה מהמציאות. אני חושב שזה נוגד את עיקרון הספורטיביות. אני חושב אני יכול להבין מאיפה באה הבקשה הזאת. החשש של בית"ר מספיגת עונש קשה עם מה שעלול לקרות במשחק הזה. אבל אני חושב שהגיע הזמן לעקור את התופעה הזאת מהשורש, ואני חושב שצריכים להתמודד איתה ולא לברוח ממנה. ומה שבית"ר רוצה זה לברוח מהבעיה הזאת. אני חושב שאולי בלי כוונה, אולי גיא דמק פה רצה לקדם את עסקיו בפרטים, אבל אני חושב שזה שהעלה את הנושא הזה לראש סולם העדיפויות, אני חושב שהגיע הזמן היום, וצריך לפתור את הבעיה הזאת פעם אחת לתמיד, להתמודד נגד הקהל הזה, להוקיע אותו מהחברה, לעשות את כל מה שניתן היה לי, זה עיבוב של משטרה בנושא הזה, אבל חייבים להפסיק את התופעה הזאת חד לתמיד. כן, בהחלט. שלמה, תודה רבה לך. כן, יאב, אתה רוצה לזור? כן, אני צריך להגיד משהו היום.